טוב, סיפר בעל תשובה יקר, לאחרונה זכיתי לשוב בתשובה, וברצוני לשאול שאלה הנוגעת לענייני ממוניות, שאלה שמעיקה מאוד על נפשי. הנה לפני כשנתיים, בהיותי רחוק משמירת תורה ומצוות, עסקתי בעוונותיי גם בפשעים וגנבות. באחד הימים פנה אליי אחד השכנים שהינו עשיר גדול וביקש בנימוס, שכני היקר, אני עומד לפני נסיעה לחו"ל למשך שבועיים. עודה לך אם תועיל בטובך להיכנס לביתי מדי יום על מנת להכין את הדגים שלי כדי שלא ימותו. חשבתי לאלתר בחיוב, ודאי, אקפיד להגיע לביתך בכל יום השכם בבוקר ואקיים את בקשתך במלוא אחריות. כך אמרתי בפיח בליבי, בעוונותי הרבים הייתה לי מזימה זדונית. כוונתי הייתה שכאשר ייכנס אל ביתו של העשיר, אחפש לבזוז ממנו את הכסף והזהב וידאג שלא להשאיר אחריי שום עקבות של גניבה, כדי שבעל הבית לא יבחין בעלמות רכושו. סליחה. עלה מסר לי את המפתחות, את מפתחות ביתו, תוך דברי הוקרה ושבח. מיד כאשר עזב, נכנסתי לטרקלינו, פתחתי בחיפושים קדחתניים אחר האוצרות. הייתי בטוח שבכל פינה מגירה וארון בארמונו של העשיר אמצא את שכיות חמדה עליהם חלמתי, אלא שלמרבה האכזבה, לאחר שעות ארוכות של חיפוש יסודי, העליתי חרס בידי. כל המגירות, הארונות, הכספות היו נעולות היטב. נשבתי לבדי בבית עם הדגים בלבד. בחלוף שבועיים שב העשיר לביתו, בראותו שהדגים חיים וקיימים, הודע לי נרגשות והעניק לי כאות הוקרה $300. עתה כשזכיתי לשוב בתשובה, אני עומד ותוהה, האם מותר לי להשאיר אצלי את הכסף שנתן לי במתנה? מצד אחד באמת דאגתי להאכיל את הדגים, אך מאידך גיסא שמא זו מתנה שניתנה בטעות, שכן אילו ידע בעל הבית שלא הייתה לי שום כוונה להיטיב עמו, אלא להפך לגנוב את ממונו, ברור כשמש שלא היה מעניק לי את הכסף. נו, מה אתם אומרים? מה? לא צריך להחזיר? למה לא צריך להחזיר? שמה? מה שבעל הבית, המטרה שבעל הבית שם אותו לשמור את הדגים בריאים והכל דרך לסיים. אז אומר, העיקר זה הדגים, אתה אומר. טוב, תשמוע טוב. במסכת דרך ארץ רבה פרקי, כמה יש מעשה. מעשה ברבי ישוע שקיבל לביתו אורח זר. לאחר שקיבלו בסעודה דשנה כיד המלך, העלה הוא לישון בעליית גג ביתו מבלי שהאורח שם לב, לקח רבי ישוע את הסולם המחבר בין הבית לעליית הגג. מה עשה אותו אורח? קם ממיטתו בחצי הלילה, נטל את הכלים היקרים שבעליית הגג על מנת לגונבם, הוא קרחם בתליתו, וכשרצה לברוח דרך הירידה בסולם, לפתע צנח ונפל על הקרקע בעצמה ועצמותיו נשברו. בבוקר השכים רבי ישוע ומצאו שרוע על הרצפה, חבול ופצוע. רבי, לא ידעתי שנטלת את הסולם מתחתיי, אמר בכל נחיים. ענה לו רבי, ריק, טיפש, אין אתה יודע שכבר מאמש היינו זהירים בך? מכאן אמר רבי ישוע, לעולם יהיו כל בני האדם חשודים בעיניך כליסטים, אבל הווה מכבדם כרבן גמליאל נשיא ישראל. עד כאן המעשה. ולעניין שאלתנו, מן הסתם בעל הבית העשיר הבין שכשם שכל אדם חשוד על הגזל ויש להישמר ממנו, כך גם יש להישמר משכנו היקר. וכבר למדנו בחז"ל, כן? סליחה, כבר לימדונו חז"ל, אין אדם יודע מה בליבו של חברו. ולפיכך, כפי הנראה דאג לשמור על רכושו מחשש גניבה, ואם על אף החשד בשכנו החליט להעניק לו את המתנה, ברור איפה שיכול המקבל להשאיר בידו את הכסף. לסיכום, בעל התשובה רשאי להשאיר בידו את הכסף שקיבל משכנו.